סו דף חוף ג', אשור מתחיל בעזרת השם, שתיים וחצי שורות האחרונות של הדף הקודם. טונו רבונון, שניים אומרים, עדישה שבחסקס פנויו, ניסקצ'ו לפלויני. ושניים אומרים, לא ייניסקצ'ו. הרי זו לא יינוסקצ'ו, ארי זו לא יינוסקצ'ו, ארי זו לא יינוסקצ'ו, ארי זו לא יינוסקצ'ו, ארי זו לא יינוסקצ'ו, לא זו לא אומרים הרי מדובר שניסס לאדם מן השוק אבל אם ניסס לאחוד מאידהו שמעיד שנסגר שו וגם מבורי לו שנסגר שו אז כמו שלמדנו לעיל לדעס חכום אם שככה לוכה לא יתצא אבל שואלת הגימורי מה ישנה ריישה? ברשא למדנו שאם שניים, שניים לא נסגר שו שניים לא נסגר שו אם ניסס לא יתצא ומה ישנר סייפה שבשניים נסגר שו שניים לא נסגר שו תצא אז תאיסס מקשים מה הקושייה ברשא הרי בחזקס פלויו, שתיים כנגד כן שתיים עמידים אותה בחזקס פנויו. מה שאין כן בסייפה בחזקס יש איש, הטויס מתרצים בכמה דרכים. הקופונים, מה ההבדל בין הרי של הסייפה, עומר אביי תרגמו ביד אחד. צריך לתרגם שהברייס לא מדברת בשניים אלא ביד אחד. ממילא כך, אי דיכודו אימה נסקצ'ו, ואי דיכודו אימה לא נסקצ'ו, תרוויו בפנויו קומסדה. שניהם יודעים שלפני שהתקדשה היא הייתה פנויו. ואי דיכודו אומה נסקצ'ו, ואין דבורב שלך אדמו קרם שניים, ולכן אם ניסייס לא יתעצה. מקשט או איספס, למה לכתחילה לא הייתי נושא? הרי היא בחזקס פנויו רק אי דרך עוד מעית שנזכרת שו, אין דובר שבר ופרוכס משניים, בחזקס פנויו. אומר פריסט שמדובר ששתי העדים מעידים שהיה כאן מייסי קידושין. הקש, מחלוקת ביניהם הקידושין, תפסו או לא תפסו, לכן לכתחילה לא הייתי נושא. אבדי עבד, אז לא הייתי צא. סייפה אי דרך עוד אין נסגר שו. וידי חודו אימא לא נסגר שו, תראה ואי הוא ביש איש קומסא דה, שניהם אומרים שאיש אס איש, איש. אלא מאי, אחד מהם אומר שהיא התגרשה, ואי דקומא נסגר שואב אל אחד, ואם דבורו שלך למוקם שניים, לכן, גם אם ניסייס תייצא. רבה שומה דרך אחרת, לא לא, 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 לא צריך לתקן את הברייסים שמדובר בידי חוד. צריך לעשות תיקון אחר בברייסים, מדובר תרי ותרי. והיפוך, צריך להפוך את דברי הרי של הסייפה, ברי שצריך לשנות אם ניסייס תייצא, ובסייפה אם ניס לא מה ההסבר? שניים או אמרים ראינו או ושניים או אמרים לא ראינו או לא מדובר שהשניים אומרים לא אין לא ראינו. הרי זו לא התינוסה, כי יש כאן שתי עדים שהם בעידים שניסקצ'ו. ואם ניסס תייצא. כי גם השתי עדים האחרים לא אומרים ברור שלא אין רק לא יראינו. לכן גם אם ניסס בדיה ותייצא. שואל את הגמור פשיטה, לא יראינו או אינו ראיה. עונה הגמור לא הצריך חידושו דא דאי רא בחוצר הם מדברים באותו חצור של האישה. מה עוד אתי ממיסא לזכת שו קול לאיסטל למיסא, איך לא שמענו, יש קול שאישה מתקדשת. קו מאשמאלון אברייסא דאב דאין של מקאציה בצינא, ולכן לא יראינו אינו ראייה, ולכן באמת גם בדיאבון אם ניסס תייצא. שניים מו אמרין, ראינו שנסגר שו. ושניים מו לא יראינו שנסגר שו. הרי זו לא התינוסי, ואם ניסס לא יתצא. מהי קו מאשמאלון, אף אגב דאיירא שתי העדים שאומרים לא יראינו שנסגר שו בחוצר אחד. אז אומרים לא יוראינו נראייה, ולכן אם ניסס לא יתאיץ, איינו אר זה כל אמרנו בריישה. עונה הגימור, מהו דתאמר גבי קידושין, הוא דאבי דאין שלא מקדשא בצינא. אומר הריטבו, או לפעמים הוא רוצה שלא יקדמנו אחר, לכן הוא תופס מקדוש אותה בצינא, או לפעמים השידוך לא כך מתאים לו, אז הוא עושה את זה בצינא. אבל גם בגירושין, מי זה דאיגרשו, כל לאיסטה למי זה? כאו משמע לא דאבי דאין שלא מקדשא, הוא דא מגרשא לפעמים לא רוצה לבייש אותה בב� ולכן, אז לא יראינו, אין נורא ולכן אם ניסס לא יתעצל. בכל זאת, לכתחילה לא יתינוסה, אפילו שלא יראינו נורא יה. אומר רש"י, בכל זאת, כיוון שזה דבר נדיר שמגרשים בציני אבל משום לזוס פוסיים אז יש כאן, כן, איזה איזושהי סתירה מהעידה שמעידים שלא יראינו, ולכן לכתחילה לא נוסה אבל אם ניסס, לא יתעצל. מה למד במשנה? ואם מי שניסס בו הוא עדים, לא יתעצל וכולו. אז למעשה, ברשת של הבישני למדנו שתי אופנים. אופן אחד, אישה שבאה ואומרת, אישה שיש אישי, ונשגרשתי. הפה שעושה הפה שעיתו. אבל אם באו עדים שאישה שיש, אז לא נאמנת לומר נסגרשתי כיוון שלא על פי אנחנו יודעים שאישה שיש. אופן שני, למדנו, אישה שבאה ואומרת, נשבייסי, טויר אני, לא נבעלתי לגויים. אז היא מותרת לכויין, הפה שעושה הפה שעיתו. אבל אם באו עדים שנשבסו, אז אי אפשר לסמוך על דבריה שלא היא ניתמו. מסיים את המשנה, ואם מי שניסס באו העדים, אם רק אחרי שנישאת באו העדים, אז לא היא תייצה. עכשיו כך, על מה זה עולה? על הריש או על הסייפה? רבי ישי ימסנה לו הרישה. שמי שבאה ואמרה אשסיש או אשסי ונסגרשתי. אז התירו לה ננסה, הלכה ונישאת לאדם. עכשיו הגיע העדים והעידו שהייתה אשסיש, מהגתם לא יודעים. אז לכאורה כעת נפל הפשע או עשר הפשע שהתיר. אז צריך לאסור אותה, צריך לגרש אותה, כי היא בחזקה שיש אסיש. לא, אם ניסס לא יתצא. רבי ברובין, מה עשנו לו הסייפה? בסייפה שנינו, שאם שהיא... היא הבאה ואמרה, נשבי סעוטו, איראני. והיא תירוע לנשא לכהן. ואז באו עדים והעידו שהיא נשבסו, לא יודעים לטמא או לא. אז, לא יתצא. נראה שמפרש פה על פי מסקונוס הגימור, לאלון, לא יתצא מתי ראש, אפילו שעדיין לא ניסה לכהן, היא עדיין מותרת לנסה לכהן. אומרת הגמור, מאן דמסנו לה הרי שדהיינו רבי שייה כל שכן אסייפן. כי אם בישה סיש התירו ובשבויה יקילו. בשבויה יש יותר להקל כי זה רק חומרה. שמא נבעלה לגויים זה לא ברור שנבעלה לגויים. השם אין כן אישה סיש אז היא אישה סיש. אז אם שם מקילים, ודאי שבשבויה מקילים, דה מקלים. דווקא שם הקילו, אבל הרי שזה איש סיש לא הקילו, ובזה גם אם ניסה תצא. אומרת הגיבור לימא של רבי ישייה ורב ורבי ברובין שנחלקו האם גם ברי אם ניסס לא יתצא ודרב אמנונה קומי פלגה. למדנו בדף הקודם, רב אמנונה אומר אישה שאומרת לבעלה גירה רעשתה אני. נאמנת, כחזק אין אישו מעיזו פונו בפני ביילו. אז הם נחלקו האם דינו של רב אמנונה נכון או לא. אומרים הראשון עם תיסס בקיצור, שער ראשון עם יותר באריכות, ברור שרב אמנונה דיבר רק באופן שהיא אומרת לו בפונוב. כי אם היא אומרת שלא היא בפני ביילו נסגרשתי מביילי, למדנו מפורש במשנה שהיא לא נאמנת, כי למדנו מהמשנה, שאישה שאומרת איש אסיש או אישה נסגרשתי, אם יש עדים שאיש אסיש, היא לא נאמנת. אלא מה רב נונה דיבר שהיא אומרת בפני ביילו, אז היא לא מעיזו. אם כך, איך רוצים לתלות כאן את המחלואיקס ברבן נונה? אלא מה הם מסבירים הראשונים? אם רבן נונה אומר שבפני ביילו היא נאמנת, אפילו שיש עדים, אז היא נאמנת, שאיש אסיש, היא נאמנת לומר בפני ביילו שנשגרשתי. וחזוק אלים שבאיזה אופן בלילה ומאמינים לה, אז על כל פונים, באופן שמשנתנו, דהיינו באופן שלא ידענו שאיש אסיש, היא אמרה איש אסיש או אישי ונסגרשתי. ורק אחרי שניסס באו עידין, אז באופן כזה גם נקל ונאמר שיש גם קצת האוזן בזה שהיא אמרה נסגרשתי, אפילו שלא בפני מתאימה כי היא חושבת שאת שם הבעלה יחזור, אז גם נאמין לה על כל פונים, שאם ניסס בעתר לא היא תצא. אז בזה הם נחלקו. דמאן דמאסטון הרי שאיס לדרב אמנוני, ולכן צריך להקל גם שלא יהיה בפונוב, כמו שהסברנו. ומאן דמאסטון הסייפל לסט דרב אמנוני, לעולם אין אישה נאמנת ומומר לביילו שנסגרשתי, ומילא אז ברור שגם באופן שמשנתנו, אם ניסס תייצא. אומרת את הגימור אלוהי, דקולל מאיס לאוד הרב אמנוני, ואוכי באוקם מפליגי. דמאר סוב הרבי בר אובין סובר, כי איתמא דרב אמנוני בפונוב, בפני ביילו אינה מעיז וברגע שלא יהיה בפונוב מאיזו, היא מאיזו תמיד, ולכן גם אם ניסס עוד לפני שהגיעו ויידים שיש אס איש, אז אי אפשר להתיר אותה ותייצא. אומר סובה, שלא יהיה בפונוב נער מעינו מאיזו, כמו שהסברנו. נכון, שרבנוי דיבר בפונוב, על פוני, אפשר ללמוד מכך שלא יהיה בפונוב גם, היא לא כל כך מאיזו, ולכן באופן שהיא ניסס בהתר, על ידי הפשוס, אבל רק אחר כך באו עדים, אז אפשר לסמוך על זה שלא יהיה מאיזו כל כך, גם שלא יהיה בפונוב, ולהתיר אותה להישאר, לא היא טייצה. אז לכן הוא סובר שבאמת הדברי המשנה נשנו גם על זה, כך סובר רבי שייה, שאם ניסייס לא יתאיץ ברגע שהיא ניסייס בהתר רק אחר כך הגיעו איידים שהייתה איש אסיש. מה למדנו עם שניסייס באו איידים וכולו, עומר אבו אדי שמואל, לא אם ניסייס ניסייס ממש, אז כמו שאמרנו ברש"י מבואר שאומרים אחרת, שזה עולה רק אם זה עולה על הסייפה. דהיינו, שמה ששנינו בסייפה, שאישה שבאה ואמרה, נשבייסי נישבייסי וטויורני. ויתירוהו לנשא לכהן. ואז הגיעו איידים שנשבסו הם לא יודעים מי ולא, לא. אומר שמואל, לאו דווקא אם ניסייס לכהן לא יתאייצה ממנו, אלוקים שיתירוהו לנושא לכהן על פי שלו היא ניסייס, אז ברגע שכבר יתירוה, אפילו עכשיו מגיעים איידים שנשבשו, אז לא יוצאת מהיתר אורישן. שואלת הגמרא, ולא יתאייצק כותו דבר משנה? אז מדובר שהיא כן כבר, היא נישאה. אומרת הגמרא, לא, לא, לא יתאייצא מתי ראורישן. היא לא יוצאת מההתר ונשארת באתר. תונו נורא בונן, עמרו נשבי סיוטוירני. והיא אומרת, ויש לי עדים שטוירני עדים שיכולים להעיד שמעולם לא התייחדתי עם הגויים. עינו אמרים, נא מתינת שיבואו עדים. אלו כיוון שהפה שעושה הפה שאיתר מתיר אלו יסומייד. מה קורה התירו אולי נוסה. ואחר כך באו עדים. ועמרו, שואלים אותם, האם אתם באמת יודעים? לא יודענו, אנחנו יודעים באמת שנשבסו. זאת אומרת, עכשיו יש עדים שנשבסו, והם לא יודעים לתייחד אולי. הרי זו לא יטייצם את תירו ראשון, כמו שאמר לא תייצא מתיירו ראשון. אבל ואם בואו אי די תומה, באים מדים שמעידים שהתייחדה עם הגויים? אפילו יש לו כמה בונים נישאת כבר לכהן, וכבר יש לה כמה בנים, תייצא מהכהן. מספר את הגמור אנש וייסא דה אסיון לנרדה. הגיעו בנות שנשבו לנרדה, והשובים הציעו לעשות פידיון שבויים. אוי סיו עבוד לשמואל, אביו של שמואל, נטורי בדי הושיף שומרים, כדי שהגויים לא יתייחדו איתם, לא יטמעו אותם. עומר ליה שמואל לאביו, ועד היידם מה נטרינו? עד כעת מי שמר עליהם? הרי ממילא הם כבר נאסרו לכהן. אז מה העניין כעת להושיב עליהם שאומרים? עומר לי, אמר לו אביו, אילו בן תוכבי, אם זה היה בנותיך, מיאבס מזלזל בכוליים, מה אתה מזלזל? נכון שכבר אי אפשר להתיר אותם לכהן, אבל בכל זאת, כמה שאוכל אפשר לשמור אותם, צריך לשמור אותם. אבוי המילים האלו, לא התכוון כמובן לקלל אותו, רק התכוון... להראות לו את התמיהה בדבריו, אבל בכל זאת כשגוגו שיועץ המליף נעשה על ידי פסוק. דהיינו, כששאלית אומר משהו אפילו שלא מתכוון, אז חייבים לקיים זאת. וכך התקיים גזירתו של הצדיק, והשתה ביום בנתן אמר שמואל. בנותיו של שמואל נשבו, ואז כינו להרדי ישראל. שתי בנות נשבו, והשובים העלו אותם לארץ ישראל כדי שהיהודים יבדו אותם. אז לפני שהם הגיעו נכנסו למקום שיש יעולים לבית המדרש הרב חנינא, אז הבנות ביקשו לשובים, תישארו כאן בחוץ, אנחנו ניכנס, ואז תיכנסו. כי אם אתם תיכנסו איתנו, אז יש כי, כביכול עדים שאנחנו שבויות, אז כבר נעשר לכהן. הוא כמו לשבויינו מהבורא, הם העמידו את תשו, השובים שלהם מבחוץ, ואיילה ושתי הבנות הן נכנסו לבי מדרו של רב חניניה. וכל אחת מהן באה ואמרה, אומרו נשבי סיוטו איראני. ואומרו נשבי סיוטו איראני. שרינו, אז הוא התיר אותנו לנסה לכהן רב חניניה. לסוף, אחר כך, אול לא עושה שבויאנו, השויבים נכנסו, אבל כבר אי אפשר לאסור אותם, כי לא הייתי צמתיירורישמי. עומר רבי חנינא, בנון דה דמויראיין אינון. הן בנות של מויראי, הן יודעות איך לעשות, כדי לא להסר. היגלוי מילסה דה דבמי דבנתה דמר שמואל אביון. אז הם ידעו מה לעשות כדי לא להסר. עומר רבי חנינא, רב שמון ברבי, הוא היה כהן, הוא היה קרוב משפחה שלהם. פוק איתה בבקורי בסכו. לך תטפל בקרובות שלך, דהיינו, תנסה לאחת מהם. אפילו שאתה כהן, היא מותרת לך. כי כבר התרנו אותה על ידי הפשע עושר ורק אחר כך הגיעו השויבים. אומר לי לרבי חנינא, ויהי כעדי במדינס הים. כעת מבינה הגימורת שיש עדים במדינס הים שיעידו שהם נשבו. ברגע שיש עדים, אם יבואו העדים, אז כבר לא נוכל להתיר אותם, כיוון שאין הפשע עושה. אז איך אתה אומר לי ל... להינשא להם? בתויסס מקשים, מה צריך לה, להגיע לכך שיש עדים במדינס הים? הרי יש את השווים עצמם שהגיעו אחר כך, לפי העוונה של הגימורת כעת, שרק עדים שנשבו. טס יש עדים כאן בצד, מתרץ תרוץ. אז אומר לו אבי חנינא, אשתמי אסליסנאי וקאמון, כעת אין עדים לפנינו. עדים בצד איסטו ותאוסו, יש כל שיש עדים, לא ברור שיש עדים. טס מסביר שכל הטענה הייתה שיש כל שיש עדים. על פי כל שיש עדים בצד צפון, שעוד מעט אולי יבואו ויעידו שהם נשבו, ותאוסו לא הולכים לאסור אותם. כל זמן שהעדים לא הגיעו, אתה יכול להתחתן איתה. אומרת הגימור, הרי מה הוא אמר לו? שעדיין לא הגיעו, תאיימדו לאוסווידים, או אוסווידים, אם כעת יגיעו העדים, מי צרה? איך הם יאסרו כעת? ועומר אבוידי שמואל קים שיתירו, אני לא אפי של הניסייס, אז כבר לא יתעייצם את העירו ראשון. עומר אבא השם, רב שמון ברא וטען לו, עד עטום מהיתמר, שיש קול, שיש עדים, דין הסיים, שיכולים להעיד שהם יתייחדו עם הגויים, ואז אם יגיעו, למדנו לעיל, אפילו יש לו כמה בונים תייצים. אז הוא אמר לו, בכל זאת, לא צריך לחשוש לכל, וכל זמן שהעדים לא לפנינו, מותר לך להינשא להם. אומרת המשנה, שתי נושים שיש לנו עדים שנשבו. עכשיו, אומר טויסס, הם לא יודעות מה העדים. כל אחת באות, זויסמרס נשבי סי, הוא טוירני. וזויסמרס נשבי סי, אבל הוא טוירני. אינו נאמר כמו שלאמרנו במשנה ליה, כיוון שיש עדים שהם נשבו, אז ממילא אי אפשר להתיר אותם, על פיהם. אבל בזמן שהם העדו זו איזו. כל אחת מעידה על חברתה, אני הייתי איתה כל הזמן וראיתי שהיא לא התייחדה עם הגויים. הרי אלו נאמונויס כי בשבויו הקלו להאמין אפילו לידך עוד אפילו אישו, אפילו פסולויס לאידוס, אפילו פסולים לאידוס, נאמונים לאויד שהם לא נטמעו. תונו רבונון, כמה ברייסן נראה ארבע אופנים. יש כאן שתי שבויות שנשבו, ואחת מהן מעידה ואומרת. תונו רבונון. אני היא אומרת וחברתי תוהירו נאמנס, על הכל היא נאמנת. אני טוירו וחוו אותי טמאו, אינו נאמנס בכלל. עומת הגימורת עברת כל הברייסה. אני וחוויר אותי טמאו, נאמנס על עצמו, ואינו נאמנס על חברתו. אני וחוו אותי נאמנס על חברתו וחוויר מותרת, ואינו נאמנס על עצמו, היא נשארת באיסור. עד כאן הברייסה. עומאמה, אז למעשה אופן הראשון של הברייסה, מובן מאליו, כשהיא אומרת אני טמאו וחוו טוירו, אז נאמנס על הכל, על עצמה שאומרת שאני טמאו, אז בין אם יש עדים שנשבשו, בין אם אין עדים, שוויה נפשי חתיכא די סורי. אדם נאמן לאסור את עצמו, היא אוסרת על עצמה על הכויאנים, בזה שהיא אומרת שהיא טמיום. זה שהיא אומרת חבר תטמיום, זה גם ברור, כמו שלמד במשנה, אפילו שיש עדים שנשבשו, אבל לידך עוד נאמן להיט שהיא טוירו. אבל מכאן ואילך צריך להסביר. האופן השני שלמד בברייסים, הום אמר, אני טהורו וחבר תטמיום. אינו נאמנס, היא לא נאמנת בכלל. איך דומה? אי דלקה עדים. אין בכלל עדים שהם נשבו, ואלא מה, הם בעוד המספרות, על עצמו עמי לא ימנה. היא אומרת שאני טוירו לא נאמנת, נשבייסי וטויראני אין לו פשיטא מדובר דאי כעדים, יש עדים שהם נשבו, ולכן כשהיא אומרת אני טוירו וחברתי טמאו, אינו נאמנס, דהיינו, מה שהיא אומרת טוירו, את לא נאמנת יותר את עצמך. מה שהיא אומרת שחברתו טמאו, אינו נאמנס הכוונה, לא מתייחסים, לא צריך אותה בכלל, כי במילא חברתה אסורה על פי העדים. רק נקטו, אינו נאמנס, בלשון כוללת, דהיינו כל מה שהיא אומרת, היא לא נאמנת. אין אמצי אסה. מה היא אומרת? אני וחבר טמאו, נאמנס על עצמו, שהיא נשארת בטומאה, ואינו נאמנס על חברתו, דהיינו שחברתה טהורה. כי כאן אי אפשר לומר, שמדובר שיש דיווידי דייק עידין, המיילי מהמנה. מה נאמר? מה אינו נאמנס על חברתו, מדובר... כמו בריישש, לא צריך אותה לגבי חברתו, כי יש עדים שהיא נשבתה, לכן היא אמינה. אסורה. הרי כאן נקטו אין אינון אמנס על חברתו לחוד. אז מה צריך לומר זאת? מילא, בריישש, אמרנו אין אינון אמנס על שניהם ביחד. בעיקר רוצים לומר אין אינון אמנס על עצמו לתאר את עצמה כשיש עדים, ועל חברתו לא מתייחסים אליה בכלל. אבל כאן, מה זה אינון אמנס על חברתו? דהיינו, שמאז שינוי חברתו טמיון לא מקבלים, אלא חברתו נשארת תורה. אם יש עדים, למה לא? אלא פ ולכן אם אין עדים שנשבשו, והיא באה והיא אומרת שחברתה טמאה, היא לא נאמנת כידך, עוד לא יכול לעשו. אין הסייפה. אני וחברתי טוירו, נאמנס על חברתו, ואינו נאמנס על עצמו. והיא דילי כאידים, העצמה מה אילו מהם לא, נשבאסי אותו אירעני. אלא פשיטא דהי כאידים, ולכן על עצמו אינו נאמנס על חברתו, נאמנס כדילי דכות. אז מה קורה כאן? רי שבסייפה מדובר דהי כאידים, מציע שדילה כאידים. עומר אביי אין, אין ברירה, כך צריך לומר תמיד יותר ברייסר. ריישא וסייפד אי כאידים מציע סדל דה כאידים. בריישא דריישא, האופן הראשון, מדובר בין אם יש עד לבין אם עד, אין עדים. דרך שנייה, רב פופר אמר, כל הברייסר התחלה ועד הסוף, מדובר דה אי יש עדים שהם נשבו. אבל ואי כאיד איכו דקו אפיך. יש עדך עוד שעומד כנגד, מה שהיא אומרת, אומר בדיוק להפך. וכך מתבהרים כל הער אופנים בברייסר. עומר האופן הראשון, אני טמיו וחברתי תטוירו. ואז יש אידך עוד שאומר להפך. ואומר לידך עוד אתאוירו וחבר תוך טמיו. היא היא, אפילו שיש אידך עוד שמעיד שהיא טוירו, אבל שאביסו לנפשו חתיכא דייסוריהם, ולכן היא באיסור, לקויאנים. חבר תו, נכון שיש אידך עוד שמעיד שהיא טמיו, אבל יש אותה שמעידה שהיא טוירו. מי ישתר יעפו מדידו, היא ניתרת על פיה. למה? אומר רש"י, כי הרי חז"ל האמינו לידך עוד שמעיד על שבויו שהיא טוהירו. וברגע שחז"ל האמינו לידך עוד הוא נהיה כמו שניים כמו שהזכרנו להיל. וברגע שהוא נהיה כמו שתיים, אז לא יכול לידך עוד לסתור את דבריו של שניים, לכן היא נשארת בעתו האופן השני, אני טוהירו וחבר תטמייו. ואומר לידך עוד להפך, את טמייו וחבר תוך טוהירו. יהי קיבן די כעדים שהניש בשור, לאף כל כמינו לומר על עצמה שהיא טוהירו. נכון, הידך שהוא אומר שהיא טמאי, אומר אז שלא יכול לאסור אותה, כמו רק הידך אבל יש כאן שתי עדים שנישבשו, אז זה חל לפחות עד אחד שאי צ'י טוירו, על פי עצמה, אי אפשר להתיר אותה. חברתו, נכון שיש עדים אבל היא אומרת שניתמייס, אבל משטר יעפו מדי יש כאן עד אחד שמאי צ'י טוירו, אז ברגע שהעד אחד מאי צ'י טוירו, הוא נהיה כמו שניים, אז לא מאמינים לה שהיא אומרת שהיא טמאו. מקשים אותו איספס, הרי חידוש זה, שנעשה כשניים מהעד אחד, והעד לא יכול להכחיש אותו זה שאומר ניתמייס, הרי כבר למדנו ברישה דרישה, למה צריך לחזור על זה? מתרץ התויסס השונים, שיש כאן חידוש. שלכאורה היה צריך לומר, שצריך להאמין לה שנתמאיס יותר מאשר לעידך עוד שמעיד שהיא תוהירו. כי היא איתה איתה כל הזמן, היא נשבט ביחד איתה, אז היא יודעת יותר טוב מהעיד, כל מה השמעון שלא. ברגע שהעיד מעיד שהיא תוהירו, אז הוא נאמן כשתיים, והיא לא יכולה להכחיש אותו, ונשארת בתהרוסו. האופן השלישי, אני וחברתי תמיוי אומרת. ואומר לו עיד, איך עוד? בדיוק להפך, עד וחבר תוכתו הירו. היא נשארת באיסור, שביס לנפשו חתיך די סוריה. כיוון שהיא אמרה על עצמה שהיא טמיור, חבר תו משטר יעפו מידי הייד. כי ברגע שיש הייד נעשה כמו שניים, והיא לא יכולה לסתור את דבריו. שואלת הגימור אותו לא מולי, היינו ריישה. את שתי הדינים שכעת למדנו ב... ב... באופן השלישי, למדנו בריישה בשתי האופנים הראשונים. דהיינו, זה שאידך עוד. מתיר אותה אפילו שהיא אומרת שהיא טמאו, למדנו באופן הראשון. וזה שהיא אוסרת את עצמה, שהיא אומרת טמאו שאנה שכת יחיד איסוריהם, למדנו באופן השני, אז מה החידוש באופן השלישי? עונה הגימור, את אימי? אנא תרווה יאו תאורי סנינו. באופנים הקודמים היא אומרת, אני כך, חברתי כך. באופן הזה היא אומרת, על שתיהם שהם טמאות. אז בוא נאמר, נאמין לה ידך עוד, שאומר שתיהם טהורות. ואי דקאמרו אוכל, למה היא אומרת גם על עצמה שהיא טמאו? תומוס נפשי עם פלישתים לקוב, זה פסוק שכתוב בשימשון. היא שונאת את חברתה, אז היא רוצה לאסור אותה, אז כדי שהיא תאסר, אומרת גם על עצמה, אני וחבר תטמאו. ואז הוא, אולי לא נאמין לה, ונאמין באמת להעיד איכות, וגם אותה נתיר לקונה. כה משמע לא, לא, שב נמשיך עתיך די סורי, ולכן חברתה מותרת על פי העד, אבל היא אסורה. אומר אז שהיא נמצא שהחידוש הוא במה שהיא נאמנת על עצמה. ואגב זה שאני מה שהיא לא נאמנת על חברתו, אפילו שבזה אין חידוש. מה האופן הרביעי? אני וחברתי טוירו. ואומר ליה דרך עוד להפך את וחבר תוך תמיון. היא די כעדים שנשבסו לאף כל קמינו היא לא יכולה להתיר את עצמה על פי מה שהיא אומרת שהיא טוירו. חברתו נכון שיש עד אחות שמעיד שניתמייס אבל משטר יהיה מותרת עפו מדידו על פי מה שהיא מעידה שהיא טוירו. שואלת הגיבורת, הוא לא מולי. אז זה ברור שלומר שעל עצמה היא לא נאמנת, זה כבר שנינו כמה פעמים ליה שלא נאמנת על עצמה כנגד עדים. אלא מאי, החידוש הוא שהיא נאמנת להתיר את חברתה כנגד הידחות שאומר ניטמאס, היינו רשא דרשא, זה למה שלמדנו באופן הראשון של אברייסא. עונה הגימור אמר עוד את אי מהם. כי אם מהמלה באופן הראשון של אברייסא במוקרם דה פוסט על נפשו, שם היא אומרת אני טמאיו וחברתי טוירו, אז מאמינים לה. אבא במוקרם דה מכשר נפשו היא אומרת על שתיהם שהן טהורות, איימלוי מהמלה. כי כולי כל המטרה שלה בעדות זה להתיר את עצמה, לכן היא אומרת גם אחרותה אבא באמת זה לא נכון? כל מה השמע היא נאמנת להתיר את חברתה, ולכן אפילו שיש אידךות שאומר שחברתה טמאו, היא נאמנת להתיר את חברתה, על פי אידךות שהוא נעשה כמו שתיים, והאידךות שהוא יחיד לא יכול לסתור את דבריו של ה-H שנעשה כמו שתיים. עד כאן דף ח"ג.